ברוכים הבאים לעוד תוכנית של חוזרים הביתה. אני עדן הראל, והיום אנחנו נשוחח על נושא מאוד מורכב, בטח בתקופת הקורונה, התעסוקה. איך בעצם מתמודדים עם מציאת מקום עבודה בתקופה שהיא כל כך לא פשוטה, כל כך מורכבת, בטח מורכבת לישראלים, אז עוד לעולים חדשים. אז אנחנו נדבר עם כמה עולים שמצאו מקומות עבודה בישראל למרות הקושי והצליחו. ונמצאת איתנו כאן היום רייצ'ל ברגר, סמנכ"ל תעסוקה נפש בנפש. שלום רייצ'ל, מה נשמע? שלום, נעים להיות כאן. נעים שאת כאן. את also עולה, where you came from? I initially came from New York. I've been here almost 30 years. If you have for 30 years, there is no reason we're going to speak in English. זה יהיה מצחיק ממש. תספרי קצת על החיים בניו יורק before. How was it for you in New York and then coming here? אז הייתי, בעצם הייתי צעירה, הייתי סטודנטית, התאהבתי בארץ כמו שאנחנו שמענו מאילנה, ואנחנו עלינו כשהייתי נשואה עם שני ילדים קטנים, בת 25, וזהו, ובנינו על החיים שלנו כאן. איפה אתם גרים? כעת בגוש עציון. אה, וואו, יפה. כן, כן. יפה מאוד שמה. what made you the decision שאת רוצה כאילו לעשות העלייה הזאת? I fell in love with this country. I was 18 years old and Kasum, like it was just magical. And I knew that I wanted to be part of the return here when we were building a country and we could be a part of it. And if you look at how this country has built itself up economically and with its population over the past, you know, 30 years that I've been here and since the birth of the country, it's amazing, amazing, amazing to say I have my life here. But it's also, there are also times that it's not so beautiful and magical and amazing. Also difficult. Nachon, but that's part of a life. A life is like that. A life is not Disneyland. There are times that we're going to have hard times and there are times we're going to have easy times. But to be part of the return home and to be part of the building of Israel is really amazing. And it's amazing to help so many Olim to come here as well. Now I heard that there are P300. Nachon. It's amazing. Nachon. It's really unbelievable. It's unbelievable. So they're approaching you and they're saying, okay, listen, we really want to make Aliyah, but we're scared. Nachon. What about the job? What about the work? What are we going to do here? So what do you say? Right. So we have a whole system of how we speak to the Olim and help the Olim. We give them information about their career here. We let them know where there are opportunities. There is a huge need in Israel for English language professionals and people who can communicate the Israeli message to the outside world, whether that's in marketing, whether that's in sales or content writing, or really in any field. And there are certain fields in Israel where there are shortages, like the medical field, like science, where people who are recruiting are כמו שאומרים בעברית מחפשים בנרות. They're really, really looking for these types of professionals, and there are opportunities that people can develop here and develop their careers here. But I always feel that you know, if we talk about the time now, it's a very difficult time. Yes. People, what, 20% muftalim? Yes. So you're saying, okay, come to Israel, and then they're saying, listen, now it's maybe not the best time to come, but maybe, I don't know, what do you think? So I think that it really depends on the person's individual's journey. I mean, most professions are like that. I can tell you that we post about 100 jobs a week for English speakers. You can find it on Facebook, you can find it on our job board, and I can tell you that people are getting jobs. It's much harder. If you wanted to talk to me in February, I would tell you, really, this is not a thing. You know, just go out there and you will find opportunities. But there really is a need for the services that Olim bring to the table. We end up helping companies because of international experience and because of the native English language abilities, that it impacts and it makes a difference. So if you have the right skill set, you will find opportunities here. It does take longer. It's Corona times. I'm not going to say it doesn't take longer. It does take longer. I like it. You're honest. Yeah, yeah. But as long as you have a job at the end of the day, you're okay. Of course. Yeah. Of course, for sure.
also מהעברית לאנגלית, לאנגלית, לעברית, רגע, בסדר, אני עוברת שפות. נמצאת איתי באולפן גם נועה, ונועה, את בעצם עלית על המטוס הראשון של נפש בנפש. נכון. נכון? ורייצ'ל היה עזרה לי להשיג את העבודה הראשונה שלי, כן? לפני 18 שנה. לפני 18 שנה. כן. מה הייתה העבודה הראשונה? עבדתי בחברת הייטק. בכלל לא, לא היה לי שום תחום בזה, לא יודעת, אבל רייצ'ל עשתה את הקסם שלה. אני קולטת שהיא מסוגלת. היא מסוגלת, כן. היא מסוגלת. אם רייצ'ל, אם היא בצד שלך, אז... את בצד הטוב. תדאגי, כן. כן. אז נכון, אני פה 18 שנה. ומאיפה עלית? פיטסבורג, פנסילבניה. וואו. Very different. מאוד שונה פה, לא? שונה, שונה, אבל כן, ברור. אבל עצמך על העלייה, אני רואה. כן, אני פה, אני עדיין כאן אחרי 18 שנה. כן. למה החלטת לעלות? למה החלטתי? כולם שואלים את זה, שאלו אותנו אז ועד היום עדיין שואלים את זה. כי זה החלטה לעשות עלייה. יש לך חיים, יש לך זה, אתה מבסוט, חברות, טי-טי-טי, את זה. מה עכשיו את עוזבת הכל ועושה עלייה? זה באמת עבור הציונות. הרגשתי אז, הייתי רווקה בת 22. אנחנו אוהבים לשמוע את המילה הזאת. אנחנו אוהבים לשמוע שזה ציונות. כן, הוא לא אומר להקללה. לא, זאת הסיבה, עלינו כציונים. ובאמת אז חשבתי על הילדים שלי, שלא היה לי. אני הייתי רווקה בת 22, הם היו רחוק מזה. אבל ידעתי שזה המקום הנכון לגדל ילדים יהודים. במקום איפה שזה נורמלי להיות יהודי. שהחגים שאנחנו חוגגים ברחוב זה החגים שלנו. נכון. וזה לא היה לי את זה. אולי זה משהו שטוב לגדל במקום כמו פיטסבורג, פנסילבניה, זה לא ניו יורק, זה לא מקום אם הכל הולך לפי הדת שלך, והרגשתי ממש אחרת ושוני, ולכן החלטתי לעלות. בקטע, את יודעת שתמיד ששואלים אותי למה עזבתי את MTV וחזרתי לארץ, מה הייתי שם 7 שנים וזה, למה חזרת לך עזרת? ואני תמיד אומרת, זה הילדים, לא היה לי בכלל ילדים ולא כלום, הייתי בכלל מיהיה במחשבה. אבל ידעתי שאני רוצה לגדל את הילדים שלי פה, שאין סיכוי שאני רוצה לגדל אותם במקום אחר. זה נכון. וטוב שעשיתי, באמת טוב שעשיתי את זה. נמצאת איתנו גם בזום נוגה. נוגה, מה נשמע? מצוין, מה איתכם? בסדר גמור. אז את בעצם נולדת בארץ, אז איך הגעת לחול? אז בגיל 12 ירדתי עם המשפחה שלי לאוטווה שבקנדה, ועשיתי תואר ראשון במדעי המוח באוניברסיטת מקגיל במונטריאול. ואז אחרי התואר הראשון קצת געגעתי לארץ לתרבות, לאוכל, למשפחה המורחבת, אז מצאתי מעבדה שתעשית אותי פה בטכניון לתואר שני, וחזרתי ארצה. מדהים, אז סליחה, כן, אבל מה זה מדעי המוח? מדעי המוח, זה מחקר של המוח, גם איך כל נוירון, איך כל תא במוח עובד, וגם בגדול בפסיכולוגיה בעצם, מה הקשר בין איך שאנחנו חושבים למבנה של המוח. אבל האמת היא שאני כבר לא עושה חקר המוח, עברתי לחקר חיידקים בטכניון. אופה, חיידקים, עכשיו זה ה-hot spot, זה הזמן להיות על חיידקים. הבנתי שאת לומדת על גנטיקה של וירוסים, נכון? כן, גנטיקה של חיידקים, לא וירוסים. חיידקים. הקורונה זה וירוס, אז יש הבדל קטן בין השניים. יש, הבנתי. אז אין, אבל את לא, אין לך משהו לספר לי על דגימות חולי קורונה, משהו? כן, בתחילת המשבר ממש, בתחילת מרץ, במעבדה שלי, מעבדת קישוני בפקולטה לטכנולוגיה בטכניון, ממש רצינו לעזור, לעשות משהו. אז כבר אז היה דיבור על איגום בדיקות, שהוא כפשוטו, פשוט ערבוב של כמה דוגמאות במבחינה, ולבדוק אותם כבדיקה אחת, בשביל לחסוך במשחשור בחומרים. אז בשיתוף פעולה מאוד קרוב עם רמב״ם, דידלנו דוגמאות חיוביות בתוך יותר ויותר דוגמאות שליליות, בשביל לראות כמה הבדיקה הזו שיכולה להיות רגישה, לאפילו תגובה חיובית אחת בתוך הרבה תגובות שליליות. דוגמה חיובית אחת בתוך הרבה דוגמאות שליליות. זה היה 4 ימים מאוד אינטנסיביים, מי שהחלטנו ללכת על זה, עד שסיימנו את הניסוי, וכתבנו את המאמר, שזה ממש זמן בזק בתחום המדע. אבל היינו בין הראשונים בעולם להראות שאפשר לאגום בדיקות קורונה, ולחסוך בהרבה חומרים. וואו, יפה, כל הכבוד. זה הרבה שכל יש לך פה. בלי עין הרע. תודה. בלי עין הרע. את בקשר עם חוקרים אחרים בעולם? זאת אומרת, זה משהו כזה ש...
כולם על זה? יש הרבה חוקרים בעולם שהם על זה, אני ספציפית פחות בקשר איתם, אבל מנסה לעקוב אחרי מה שאחרים עושים. טוב, יפה מאוד. תודה רבה, שיהיה לך בהצלחה. תמשיכי לעשות לנו כבוד ולהגיע לידיעות ראשונות, כל הכבוד. בהצלחה. תודה נוגה, תודה נוגה. נועה, בעצם את עובדת כאחות, נכון? כן. אבל בכלל למדת משפטים. למדתי כמה דברים. אני, יש לי תואר ראשון בביולוגיה, לכן הבנתי את ההבדל בין וירוסים בחיידקים. אני יודעת מה ההבדל בין וירוסים לחיידקים, סליחה. כתבו לי שזה מה שזה, אז אמרתי זה, אבל אני יודעת מה ההבדל בלי ללמוד ביולוגיה. אז יש לי תואר ראשון, זה עשיתי בארצות הברית. התחלתי ללמוד שם משפטים. עליתי באמצע. העברית שלי לא היה כמו היום, ולא היה מספיק כדי להמשיך ללמוד משפטים. לכן התחלתי לעבוד כדי לפרנס את עצמי. ואז תוך כדי עבודה, דווקא בתחום המשפטים יותר, בתחום הפטנטים, החלטתי שמה שתמיד רציתי בכל החיים שלי זה להיות אחות. אז הלכתי ללמוד סיעוד בעברית, בהדסה. וזהו, ואני אחות עד היום. מדהים. אבל זה... טוב, ללמוד אחות זה גם כן נשמע לי לא פשוט, זאת אומרת, אם אין לך את השפה ממש. או, זה היה מאוד קשה. אני נכשלתי במבחן הראשון שלי, כי לא הבנתי לאן להגיע. אוי, נו. זה לא שלא ידעתי את החומר, העברית שלי לא היה מספיק טובה כדי להבין איפה המבחן. אוי, איזה פסה. ונכשלתי כי לא ניגשתי. אחרי זה, השאר הכיתה הבינו את הבעיה, ותמיד לפני משימה ומטלה ומבחן, הם היו מתקשרים, נועה, את זוכרת שיש לנו, את יודעת איך להגיע, את גדול. כזה, דאגו לי, והאמת, אחרי מספר שנים, אני חוזרת, ומדי פעם אני מרצה, בתוך אותו בית ספר, איפה שהיה לי כל כך קשה להבין את העברית. מדהים. יפה, סגירת מעגל. נכון. והיום את בעצם מנהלת מחוז ירושלים? של תרם. של תרם? כן. מה זאת אומרת? זה ממש קו החזית של המלחמה בקורונה. נכון. אנחנו מתעסקים בהרבה מקומות בתוך המלחמה. בתוך המרפאות בעצמם אנחנו משתדלים לא לטפל בקורונה. יש לנו כמובן חלק מהתפקיד שלי כמנהלת, זה היה לבנות מסלולים ודרכים כדי שהקורונה לא ייכנס למרפאות שלנו, הנחיות, להנחות את הצוות. המרפאות הן מקום מאוד בטיחותי מבחינה זו, אנחנו באמת, מי שמגיע עם חום מיד, תשים אותם לצד שני, אבל תרם גם, ואני אישית, אנחנו עושים את הדגימות בבתים, אנחנו לתקופה מאוד ארוכה עשינו את הטיפול הרפואי בתוך המלונות קורונה, אז היינו מגיעים עם החליפת חייזר, רופא ואחות, היינו עושים את זה ביחד, אבל זה, את לא, כאילו, איך את משלבת את זה עם משפחה? זה נשמע לי כזה נורא אינטנסיב וזה, וצריך לנסוע. זה מאוד אינטנסיב. אז הילדים שלי, אני לא אשקר הרבה פעמים, אומרים, אמא, הלוואי שלא היה לך תפקיד כזה, הלוואי שלא עשית את העבודה הזה, למה את לא יכולה להיות בבית כל הזמן? אבל הם גם רואים את החשיבות. אני אפילו שלחתי, אני זוכרת, הפעם ראשון שיצאתי לעשות דגימות, הבן שלי, יש לי ילד הכי קטן עם חרדות, ושלחתי לו תמונה של עצמי, בתוך כל החליפת חייזר שהוא, הנה הקטן שם, בתוך כל החליפת חייזר שהוא יבין, עם המוגנת, אני שמורה, אין בעיה, הכל בסדר, והם הפכו להיות מאוד גאים בזה, אבל זה באמת, זה עבודה שאני יכולה לקבל טלפון באמצע ארוחת שבת, ואני קמה ויוצאת, וזה חלק מהחיים. מתרגלים לזה או אף פעם לא? הם מתרגלים לזה, זה כבר שנים שהחיים שלי ככה, אז הם מתרגלים לזה. מתרגלים, כן, טוב, כמו כל דבר. בסדר, ומה את יכולה להמליץ למי שמתלבט האם לעלות בתקופת הקורונה או לא? אני לא, אני עליתי באמצע האינטיפאדה. אנחנו, הטיסה שלנו היה בשלב שכל יום היה מתפוצץ אוטובוס, ואני זוכרת ממש, כאילו, אם מדברים על העברית, שכמה שבועות אחרי שהגעתי, פגשתי מישהו, קבענו דייט, והוא ניגש למבחן, והמבחן היה ממש ליד פרנק סינטרה באותו יום, איפה שהיה את הפיצוץ, ואני זוכרת שיושבת, האם יש לי דייט ערב, אין לי דייט ערב, כאילו, באמת, עד כדי כך. אז אני מרגישה שיש, זה לא אותו דבר, כמובן, אבל זה כן, יש משהו משותף, וצריך לבוא עם הרבה גמישות,
הרבה, איך אומרים, adaptability. הסתגלו, כאילו, היכולת להסתגל למצבים קשים, ממש לזרום, וזה משהו שאני ממליצה עליו, כי אני עדיין חושבת שזה יותר טוב כאן מאשר שמה. מסכימה איתך על כל מילה. ועם המשפט המסכם הזה, אנחנו נצא להפסקה קצרה מיד, נשוב, תישארו איתנו. חזרתם אלינו כאן, אם חוזרים הביתה, התוכנית שמנסה להסביר לכם, אולי קצת לרקח לכם, אם אתם חושבים לעשות עלייה, אם אתם רוצים עזרה, אז מי האנשים שיכולים לעזור לכם, איך זה נראה מהצד מכאן. ככה לעודד אתכם לבוא, כי אנחנו אוהבים אתכם, רוצים אתכם פה איתנו. רייצ'ל, let's talk a little bit more about finding jobs at the corona time, because I think this is real, real something that people have to get over it. You know, they're saying, okay, I really want to come, but you know what? What about the work? Nahon. So what we tell people is that if you're serious about the job search, then you make sure that you present yourself in the right way, that you have the right resume that targets for what the employer is looking for, and that you are a serious hunter. That's why it's called a job hunt. Because you have to be a hunter at the time of corona. And there are a lot of positions available on different sites, on Facebook, and we tell people to take, we show them the way of where they can find these positions, and we also help people in terms of understanding how to do a Zoom interview and how to close the deal and get started working contracts. We're in touch with hundreds of recruiters, listening to them, what they want from the Olim, what they want from the employees. And if people are interested in coming, there are opportunities that they can explore. Which age do you think is the most difficult to do Aliyah, or the Nefesh B'Nefesh see that, oh, this kind of, between, I don't know, 20 and 30 is the most difficult, or 50 and 60 is the most difficult to find jobs, or... So we all know about Israel and ageism and that situation. Like, that's not a surprise, meaning there are many, many katavot. There are even organizations today, Arbaim Plus and others, that talk about finding a job when you are a mid-level or senior position individual. What we advise, and this is really the way we look at things, and it's, I think, an Israeli way of looking at things. These are challenges to be solved. There is nothing that's a no. It's, okay, let's look at the problem and let's see what we can do. So when we have people that are older adults that are looking for positions and being competitive in their industry is a challenge, we advise them to either focus on a high-level skill set that they might have that's needed for the company, or perhaps to work as a consultant and have two or three companies that they work with, or there are many people who even today take their job with them. They just take it with them, or they go on flex jobs, or one of hundreds of different types of platforms in the States where you can work as a freelancer and they take their work with them. And if you look at yourself as an individual who has a service to offer, you will find a position. I think that's maybe the good thing we can say about the corona, that with all the Zoom and everything, everybody saw that, hang on a minute, we don't have to be in America. We can live in Israel, we can do the work. So people are doing that. I also want to add that, and this is an important thing for our audience to know, that Misrad HaKlita has something called the voucher program, which allows people to skill up. Skill up is when you have your basket of skills, and what you want to do is grow in your profession. So Misrad HaKlita has a program where they will help subsidize a course for you so that you can have better skills in order to offer that in the workplace. Wow, amazing. Yeah. We have here now Jason ודונה. איתנו כאן בזום, אתם איתי. מה נשמע? רגע. אה, היי, מה נשמע? מצוין. אז היי, איפה ברחת? איפה אני תופסת אתכם? האם אתם בנמל תל אביב? נכון. יפה מאוד, רואים שאתם בנמל תל אביב, מהמם, איזה כיף. מה, אתם רוכבים על אופניים או סתם מסתובבים? לא,
אנחנו באמצע מכירת חימת בוטנים בשוק. אה, יפה, תכף אנחנו נגיע לחימת בוטנים, אבל קודם תספרו לנו קצת על החיים לפני העלייה. מאיפה אתם, מאיפה עליתם? כן, בטח. אז עלינו מניו ג'רזי, נולדנו שם, גדלנו שם, ותמיד רצינו לחיות בישראל. ג'ייסון למד רפואה בישראל, ואז חזרנו להתמתחות לארצות הברית, שזה היה חלק מהתוכנית. וכמה שנים אחרי זה, סוף סוף עשינו את העלייה. וואו. מדהים, ולמה החלטתם בסוף לעשות את העלייה? תמיד רצינו, חיכינו לזמן שיכולנו, you know, מבחינת כלכלי, ויכולנו לעמוד על הרגליים קצת. וזהו, ואז באנו, וגם הילד הבחור שלנו היה בכיתה ה', אמרנו, אם לא עושים את זה עכשיו, לא נעשה את זה, זהו. יפה. ואז בעצם עד הקורונה, מה עשיתם? לפני קורונה, קודם כל אני רופא מרדים, ויש לי התמחות בכאב. אז עלינו בשנת 2011, טסתי לפחות פעם בחודש, פעמיים בחודש, להמשיך את העבודה שלי בקליניק בניו יורק, ואז כשקורונה הגיעה, הפסקתי לטוס בגלל המצב, בגלל הסכנה, אז פתאום היה לי זמן להתחיל קצת מחקר. יפה, אוקיי. ואז מהקורונה, בעצם כי אתם עשיתם איזה שינוי מטורף. נכון, צודקת. אז מה אתם עושים עכשיו? אז כל פעם שטסתי לארצות הברית, הבאתי לאשתי, קלה שלי, מתנה, חימת בוטנים. יש כאלה שמבקשות יהלומים, ויש כאלה שמבקשות חימת בוטנים, התחתנת טוב. נכון, נכון. אז גיליתי, כשהתחלתי את המחקר, שרוב הבוטנים לא מגדלים פה בארץ. נכון. והחימת בוטנים שמייצרים פה גם לא פה, לא מהארץ, ולא ברמה גבוהה. אז מאוד זה היה חשוב לנו לבנות את גאווה ישראלית, לעשות משהו מיוחד, טעים, טהור, טבעי ובריא. אוקיי, אז מה אתם עושים? What's so special about your חמת בוטנים? מה מיוחד? קודם כל, אנחנו עובדים עם החקלאים פה בישראל, שמגדלים את הבוטנים בארץ, בדרום, בצפון, ואנחנו מביאים את הבוטנים, אנחנו תלויים, אנחנו עושים את התלוי, ייצורי, אנחנו תוכמים במכשירים מיוחדים שהבאנו מחול, וחוץ מהטעם, זה ללא סוכר, ללא מלח, ללא שומנים נוספים. וואו. תכירו מה זה חמת בוטנים. וואו, איזה יופי, רגע, איך מגיעים אליכם? לא שמענו משהו. איך מגיעים אליכם, מי שרוצה ולא חי בתל אביב? אז אפשר לעקוב אחרינו בפייסבוק, ב-Holy Butter Israel, Holy Butter Israel, ואז שם כל שבוע מפרסם איפה אנחנו מוכנים באותו שבוע, וגם אפשר לשלוח לנו הודעה, ואנחנו מנסים להגיע לכל מי ששלח. וואו, יפה. זה מדהים, כי אנשים בקורונה בעצם מתלוננים שאין עבודה והביזנס נפל, ואתם בעצם הקמתם ביזנס בתוך הקורונה. כן. זה הרבה אומץ. רצינו להיכנס למשהו כיף, זה ממש לא הייטק, זה הכי לא טק שיש. כן, אה? מדהים. ואתם יודעים, יש הרבה משמחה של כל בעלי העסקים שמרגישים שהמדינה לא ממש עוזרת. מה אתם חושבים על התפקוד המדינה דווקא כלפי אנשי עסקים עם עסקים קטנים? שאלה טובה, אני לא יודעת שאנחנו יודעים בדיוק, אבל אני מקבלת טלפונים לשאול, בינתיים אנחנו עושים הכל לבד, ולא קיבלנו עזרה, אבל אתם מסתדרים. אבל אתם בטוחים. זה גם נכון. ומה אתם מתכננים לעשות אחרי הקורונה? תמיד יש כזה, the day after. אתם חושבים שתחזרו למה שעשיתם before, למה שעשיתם לפני? שאלה טובה. אז אני עובדת סוציאלית, אני עדיין עובדת פעמיים בשבוע בתחום שלי.
ג'ייסון גם ימשיך באיזשהו שלב, הוא לא יפסיק לגמרי את הרפואה, אבל אנחנו מאוד מאוד מקווים שההולי באטר זה כאן לנצח, אנחנו לא עוזבים את זה, אנחנו ממש מאמינים בזה, שזה חשוב, זה ממש היה חסר בישראל, ואנחנו שמחים שזה פה, ונמשיך. כל הכבוד, שיהיה לכם בהצלחה. סתם ככה לדעת, יש עוד מוצרים שאתם מתכננים למכור? כן, אז מחכים לשקדים החדשים. וואו. כן, ובספטמבר אנחנו נוציא חימת שקדים, וגם יהיו כמה טעמים של החימת בוטנים. מדהים, מדהים. טוב, אז מי שרוצה למצוא אתכם, הולי באטר בפייסבוק, אפשר למצוא אתכם. שיהיה בהצלחה. תודה רבה, תודה. להתראות. ביי ביי. להתראות. באמת, איזו עזרה יש לעסקים קטנים? So there's an there's an organization called Mati, and Misrad HaKlita also helps fund new companies. There's financing, and there's also advice that they give you, guidance in terms of every element of what you need to know for the business situation. And then there are other organizations that we work with that help young entrepreneurs, specific entrepreneurs, in order to get themselves out there and in front of people. What we've seen with Holy Butter is that they have a product, it's an awesome product, and yalla, people are gonna do it. And it reminded me of some of the other businesses that actually started during Corona that have been successful. There's a woman who started something for online networking so that within the Nefesh community, within the Olet community, people can network with each other and get business from each other, and she's doing it all on Zoom. Wow. Yeah, their people have become very creative in terms of how they are going to make a living, especially entrepreneurs who take challenges and figure out how to make magic out of it. Amazing. טוב, ריצ'ל, thank you very much for coming here and talking thank to us. Thank you for having me. Good luck, you're doing a great job, באמת. Thank you so much. באמת, באמת. סיימנו להיום, באתי לעשות סגיר באנגלית. לא, העברית אנגלית הזה עשיתם מכסר בראש. אנחנו סיימנו להיום, תודה שהייתם איתי, אנחנו ניפגש כאן שוב בתוכנית הבאה, ננסה לפתוח נושאים אחרים שאולי ככה אתם מתקשים איתם, כל העולים שרוצים לבוא, ובסוף נשכנע אתכם שאין כמו לחיות בארץ. תודה רבה. It's true.